אנחנו בכפר בלום. וואו, זה ממש מסוכן. בהפסקת ישבנו. שם זה בית ספר. שם זה בית ספר. תראה להם את שלהם. אנחנו עכשיו בקריה. וואו, אז ביי חברים. עכשיו אנחנו עברנו את כל היושבים המפחידים. תסתכלו טנק של חיילים. וואו. תסתכלו, אני יודעת, אימא'לה. לא תסתכלו אותי. רואים אותי בהרבה ערוצים. נכון, לא יש מלא ערוצים.